הלאה. תודה על השנה המדהימה שגרמת לי לעשות ולהוציא את הציונים הטובים האלו. ביי. הלאה. תודה על השנה המדהימה. בזכותך הצלחתי ללמוד המון. אבל מזמלא לי. תודה רבה על כל השנה שעזרת לי ותמכת בי. מחכה לראותך בשנה הבאה. אוהבת הכי בעולם, ליה שייק. תודה על השנה המדהימה. אוהבים איתמר ועומר. לאללה, תודה על השנה המדהימה שלמדנו הרבה. למדנו מתוקשב, לא מתוקשב. תודה על השנה שתמיד עזרת לנו ותמכת בעולם. תודה רבה, שנה נפלאה. את מורה משלמת. אוהבות אותך מלא מלא, תודה על כל הפעמים שעזרת לנו. יבואי. מאיה ואליאנה. אני לא רוצה לעשות. לאללה. תודה. רבה. על. שנה. מדהימה. אוהבות. מלא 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 מלא. מלא מלא מלא. מאי. רוני. ושירה. לאללה. לאללה. תודה. רבה. על. שנה. מדהימה. מאוד. מלא מלא. תודה שעזרת לנו. ואהבת אותנו, אוהבות, דקל ואלה. היי לאללה, אני רוצה להודות לך על שנה מדהימה וכיפית. את לימדת אותי, את הקשבת לי ואת עזרת לי מאוד, אני אוהבת אותך מאוד, יעל. לאללה, תודה רבה שקידמת אותי בלימודים, בלעדייך לא הייתי מגיעה להישגים כאלה. את המורה הכי טובה בעולם ואין כמוך, תודה. הלאה, תודה רבה, את מורה מדהימה, היה לנו כיף איתך כל השנה. את לימדת אותנו איך ללמוד אחרת, ואנחנו אוהבים אותך, ביי. תודה רבה, שהיית מורה כל כך טובה השנה. אנחנו נתגעגע אלייך מאוד. אוהבים אותך. אורי ואיתי. הלאה, רציתי להגיד לך כמה דברים. א', את מורה נהדרת, וגם את ראיתי שטכנולוגית ומאוד נהניתי. הלאה, מאחורי כל השנים שעברנו איתך, וזה רק שנה אחת, אנחנו למדנו והמון למדנו איתך, והיה מאוד כיף. אבל לי. בלימודים, במחשבים, ותודה על שנה מאוד כיפית. אמיר. מדהימה, עברה לנו שנה מדהימה, אוהבות מלא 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 מלא.